ואני מתחיל להקליט לענן של הזום. תן לדינה לעשות את זה אולי? היא לא יכולה. היא לא יכולה, כי זה הקוד שלך. בגלל שזה הזום שלי, כן. הזום שלך, כן. אוקיי. אז דינה, את ראית מה הספקת לקרוא מה שאדם שלח לנו בזמנו? כן, קראתי את זה. אוקיי. אז אנחנו מתחילים. עוד מילה אחת, היינו צריכים לקבל קישור חדש עד כמה שנים. שלמה, קישור תקבל ברגע שיהיה לנו. ולכן אנחנו היום עושים את פגישת החפיפה, אנחנו עובדים על זה. הבנתי. זהו. אוקיי, ההקלטה התחילה, ואז אני מודיע כמו תמיד את מספר הפגישה והתאריך, ואז מתחילים. היום זוהי הפגישה מספר 81, הממוספרת, כי יש לנו עוד 4 פגישות לא ממוספרות, אבל במספור זו הפגישה 81, היום זה 1 במרץ 2021, וזאת פגישת חפיפה בין אדם פלדמן לדינה ניבורסקי, התופסת את מקומו של אדם בהמשך, כאדמיניסטרטורית של הפגישות שלנו. בפגישת החפיפה הזאת, אנחנו מנסים מצד אחד לסיים את מה שעשינו עד עכשיו, זאת אומרת, קריאת סיפור של בשביס, שאדם היה מעוניין כי נדון בו, וגם אם נספיק, להמשיך ולקרוא מה שהתחלנו לפני 2 פגישות, המאמר של אברהם יהושע השל, ביידיש, דר מזרח אירופאישר ייד. אבל מכיוון שהיום אנחנו מנסים שזאת תהיה הפגישה האחרונה עם אדם, כדי לשחרר אותו למשימות חשובות הרבה יותר בשבילו, אנחנו ננסה לסיים את הקריאה של הסיפור של בשביס, שנקרא טייבלה און הורמיזה. הורמיזה זה שם של שד. אני לא יודע אם דינה קראה פעם סיפורים של בשביס, אבל כולנו יודעים תמיד שבשביס הכניס סיפורי שדים בספרות שלו, ואדם מנסה בעבודה שהוא כותב ל-MA, להסביר מה התפקיד והתפקוד של רוחות כאלה בספרות יידיש. טוב, אדם, אתה צריך גם להעביר לדינה את הטקסט. את הטקסט שאנחנו משתמשים בו עכשיו? נכון, של בשביס, כדי שהיא תוכל לעקוב ביחד איתנו. אני כמובן גם משתף מסך. כן. ואני לא יודע אם דינה התנסתה בשיתוף מסך אצל קבוצה, אם לא, אז תשימי לב איך אדם עושה את זה. אנחנו מעלים... סליחה? כן, ככה נראה בית הספר בימינו, במקום להקרין טקסטים משתפים מסכים. כן, אנחנו מעלים על המסך את הטקסט. עכשיו אני מבין, אדם, שאתה גם שלחת את הטקסט למחשב של החברים בקבוצה, נכון? לכולם שלחתי את הטקסט, כן. תשלח גם לדינה? שלחתי לה עכשיו, כן. אוקיי. אז אנחנו מתחילים, תזכיר לנו רק באיזה עמוד אנחנו נמצאים ובאיזה פסקה. אנחנו
בעמוד 85. היינו בפסקה האחרונה, אנחנו לא סיימנו אותה, אז אנחנו לדעתי נתחיל. כן, אני רוצה להסביר לדינה בקצרה מאוד איך אנחנו עובדים. אנחנו נותנים לכל חברי הקבוצה לקרוא משפטים ביידיש כמובן, ואחר כך מבקשים ממי שקורא לתרגם. ואני האדם הרע, הממונה על דיוק התרגום כפי שאני מבין אותו, בתוקף היותי המבוגר האחראי שקיים בעולם הזה, ודובר יידיש יותר מכולכם. אז בסמכות הזאת, ובסמכות שאני מלמד יידיש באוניברסיטה, אני לוקח לעצמי את הזכות לתקן את מי שקורא, לתקן את קריאתו במידה והוא לא קורא נכון, ולתקן את תרגומו במידה והוא מתרגם לא מספיק מדויק לפי דעתי. עכשיו, זה לא אמרתי אף פעם לאף אחד, ועכשיו אני אומר לכולכם, מניסיוני, כמישהו שאוהב נורא לתרגם מיידיש לעברית, ועשיתי את זה הרבה פעמים. אני למדתי ברגע שאדם עומד מול האתגר לתרגם טקסט ביידיש לעברית, שזוהי השפה השנייה שאני יודע יותר טוב, אני לא רוצה להתעסק בלתרגם מיידיש לאנגלית, כי אנגלית זה לא שפת אימי ולא שפת לימודיי, אני אף פעם לא למדתי אנגלית. סיפרתי לכם לפני כמה פגישות, כשלמדתי בתיכון אנגלית, הייתה לנו מורה 3 שנים שלימדה אנגלית, לא נתנו לה ללמד. כל פעם שהייתה נכנסת לכיתה, בבואנוס איירס, בארגנטינה, כן? אז היינו מתחילים, אוי מורה, איזה חגורה יפה, איפה קנית אותה? וככה היה עובר השיעור עם כל מיני פרטי לבוש, לא למדנו אנגלית. באוניברסיטה העברית לא היה לי זמן ללמוד אנגלית, כי למדנו 2 חוגים והיו בחינות. היה לנו מורה נהדר, דוקטור לוינסטון, שלימד אנגלית, אבל מה לעשות? הברזנו מהשיעורים באנגלית, כי לא היה לי זמן, היה לי צורך ללמוד סוציולוגיה, פילוסופיה ויידיש, 3 חוגים, ורק בסוף השנה היינו באים לקבל חתימה שהשתתפנו בשיעור, והוא לא הקפיד איתנו, ככה שאני לא אוהב לתרגם מיידיש לאנגלית, אבל לעברית כן. אז למדתי שמלאכת התרגום מחדדת אצל המתרגם את הבנת גם שפת המקור וגם שפת היעד שאליה הוא מתרגם. וזה עולם שלם. אני נורא אוהב לתרגם ולשמוע אתכם, מנסים לתרגם, טועים קצת לפעמים לפי דעתי, או לתקן אתכם, או לדסקס מהו התרגום הנכון וכולי. ככה שמה שאנחנו עומדים לעשות עכשיו ועושים כל הפעמים, זוהי הזמנה לשעשוע אינטלקטואלי בטיול בין יידיש לעברית. עדיין אתם רק 3? בלעדיי? אנה הצטרפה. מי הצטרף? בלה. שלום מוורשה. הנה, וגם אנה, ונא להכיר את דינה,
שמהפעם הבאה תתפוס נעים מאוד. של אדם. נעים מאוד. נעים מאוד. אוקיי. אדם מתחילים. אמרת עמוד 85. כן. בפסקה האחרונה. הרהוטו שמאל וייניק גרט. הפעם הוא דיבר פחות. לא, וייניק לא פחות. איך נגיד וייניק, איך נגיד פחות ביידיש? מעט. לא, אפילו עם וייניק. הרי וייניק לבד זה מעט. איך אומרים פחות? וייניקר. מפני שזה, כן, איך אומרים בדקדוק? ערך ההפלגה. איך? ערך ההפלגה לדעתי. נכון. זאת אומרת, אני לא יודע אם סיפרתי לכם פעם, אולי כן. פעם פרופסור סדן, שהיה מורה אהוב שלי, הוא לימד אותנו איך אדם נמוך קומה עושה קומפרטיב, זהו, קומפרטיב. הוא היה אומר, תסתכלי על היד שלי אם אתם רואים אותה, הוא היה אומר, קומפרטיב ביידיש של אדם נמוך זה גרויס, ואז היה מרים את היד, גרסר, והכי גבוה, הוא היה אומר, פסס. אוקיי. אז וייניק מעט, וייניקר פחות. אז הייתי מתרגם וייניק כמעט. תמשיך. אז הוא דיבר בפעם זו פחות. ונר הוט טייבלן לא, גקושט. לא פחות, מעט. מעט. וייניק זה מעט, פחות זה וייניקר. וייניקר. הוט טייבלן גקושט. הוט זיך דר טרוגן פון זיין גביס, הפרדומפנר ריח. אוקיי. אדם, אני רוצה להעיר דבר שלא הערתי הרבה פעמים כשאתה קורא. הטקסט שלך הוא כמובן לא טקסט לפי האורתוגרפיה של איבו. ואז את המילה פרטרוגן, אתה קראת פרטרוגן, כי יש שם בטח עין. מה? דר טרוגן. דר טרוגן. אבל יש שם עין, דר טרוגן? לא. אז למה אמרת דר טרוגן? דר טרוגן. כן, זהו. אז בסדר. הרבה פעמים אתה מוסיף עין איפה או שיש בטקסטה, באורתוגרפיה ישנה, או שאין, ואז אתה מוסיף בקשיש. אם אין עין בסוף, לא צריך להוסיף. בבקשה. אז אני אקריא עוד פעם. ונר הוט טייבלן גקושט, הוט זיך דר טרוגן, פון זיין גביס, הפרדומפנר ריח. אוקיי. כאשר הוא נשק את טייבלה, עלה מפיה. דר טרוגן. לא מפיה, פון זיין גביס. מפיו. כן. עכשיו גביס, אנחנו בזמנו, בטקסט כמה עמודים קודם או שורות קודם, הרי גביס בא מלשון בייסן לנשוך. יכול להיות שבשמיס כשהוא אומר גביס מתכוון באמת מפיו. עכשיו, מה שאני רוצה לשאול או להתעכב זה על התרגום של המילה דר טרוגן. תנסה לנתח אותה בשיטות שאנחנו משתמשים, ואז תגיד איך היית מתרגם את זה הכי מדויק. אז טרגן זה לשאת. לא טרגן, טרוגן. טרוגן. טרוגן זה לשאת, בסדר? אז דר טרוגן ניסה? מה זה הדר? מה הפרפיקס דר עושה? בזמנו אני הזכרתי את זה רק פעם אחת לפני המון פגישות. אז אני חוזר. מה עושה הפרפיקס דר? בזמנו אמרנו שפרפיקסים קידומות בפעלים ביידיש, ברגע שמוסיפים קידומת כלשהי, הרבה פעמים יש לה קידומת יותר ממשמעות אחת. תלוי
לאיזה פועל אנחנו מוסיפים אותה. במילון של ויינרייך, כן, יידיש, היברו, אנגליש, כן, במילון של ויינרייך, הוא לא נותן מילים עם פרפיקסים, הוא רק מסביר את הפרפיקסים. ולא ניכנס למילון להסתכל, אבל תאמינו לי, שכשהוא מסביר משמעות של פרפיקסים כפרפיקסים, והוא לפרפיקס, לקידומת הוא קורא קונברב, ככה באותיות קטנות ויינרייך כותב קוף שני ו"ים. כאשר יש מילה שהוא מסביר אותה כפרפיקס, הוא כותב קוף שני ו"ים קונברב. אז אצל ויינרייך במילון, הרבה פרפיקסים, הוא נותן להם לפעמים 1, 2, 3 משמעויות שונות, תלוי לאיזה פועל זה מצטרף. במקרה שלנו, דר טרוגן. הפרפיקס דר, מישהו זוכר איזה משמעויות הוא מעניק לשורש? לא, אתם לא חייבים לזכור. דר קנן זה להכיר במשהו. כן, אבל הדר הזה, קנן זה להכיר, קנן זה לדעת, מה מוסיף הדר הזה? מישהו יכול לדמיין? אז אני אגיד. הפרפיקס דר ביידיש קודם כל, יש לו שימושים רבים מאוד כפרפיקס של פועל. ויש לו לפחות 2 משמעויות שונות לגמרי, תלוי לאיזה ורב מוסיפים. המשמעות הראשונה, ואני אנסח עכשיו את המשמעות במשפט ארוך ושלם. מה לעשות? יידיש שפה עשירה, כמו שכל אלה האמת היא שכל שפה היא שפה עשירה, אבל ליידיש יש פינות שכדאי להכיר כדי להבין יותר. אני אומר שכאשר מוסיפים את הפרפיקס דר לפועל, אנחנו אומרים שהפועל, מה זה פועל? זה פעולה שנעשית. אם אנחנו מוסיפים דר, ונתתי בזמנו, לפני הרבה פגישות, את הדוגמה של הפועל דר ציין. תרגום? חינוך, לחנך. לחנך. עכשיו, ההסבר שלי הוא שלי, לא קראתי אותו בשום מקום, אבל ההסבר שאני אגיד משרת את מה שאני רוצה להסביר על התפקוד של הקידומת דר. בזמנו, מישהו זוכר איך הסברתי למה דר ציין זה לחנך? כי זה למשוך בעצם, למשוך את שמחנכים אותו. כן, אז מה, חינוך זה משיכה? סוג של. סוג של. בזמנו הסברתי שהציין זה למשוך. ברגע שאני מוסיף דר כפרפיקס, אני אומר את הדבר הבא. הפעולה של הפועל ציין, הדר אומר שהיא נעשית לאורך זמן, תוך כדי התגברות על מכשולים שונים, עד להצלחת פעולת המשיכה. עכשיו, מה מושך, מי מושך? יש לנו התלמיד,
זה דינה יודעת, ויש לנו המורה, זה אדם יודע, והמורה מושך את התלמיד אל מטרה של ידיעה שהוא רוצה להביא אותו. ברגע שהמורה מצליח למשוך את התלמיד עד למטרה של הוא רוצה להביא את התלמיד, אומרים der Lehrer der Zit. המורה מחנך. הדר זה סיום עשיית פעולה תוך כדי התגברות על מכשולים עד הצלחת הפעולה. תסלחו לי על ההסבר הארוך והמפותל, אבל בואו ניתן דוגמאות. למשל, אדם מחכה, לא אדם, כל העולם מחכה שהקורונה תיעלם. איך אני אגיד ביידיש? עם הפועל ורטן, לחכות. דר ורטן? אז מוורט, דר ורט מנזיך. כשמחכים זוכים, כן, שמה שמחכים יקרה. כמו שפרופסור נוברשטרן אומר, אז מלייבט דר לייבטמן. אז מלייבט דר לייבטמן. כשחיים אז זוכים שמה שאתה רוצה שיקרה, קורה. הדר הזה מתפקד בדוגמאות האלה, בדיוק כמו שאני אומר, עשיית פעולה לאורך זמן, תוך התגברות על מכשולים ועד להצלחת הפעולה. עכשיו, אתם יכולים לבוא ולהגיד לי, אדון שיינטוך, יש לך פנטזיה מפותחת, האם דר באמת זוהי המשמעות של הפרפיקס? בואו נראה עוד דוגמאות, כן? למשל, חיים ינקל, הוד גשריב נבוך. חיים ינקל כתב ספר, bei Nacht pflegt schreiben נשו, במשך dem Tag hat gearbeitet. Und so hat geschrieben sein Buch במשך 5 Jahre. Alle Nacht hat geschrieben ein Show sein Buch, bis hat ihm der Schrieben. עד שהוא גמר לכתוב אותו. הדר הזה, סיום עשיית הפעולה לאורך זמן, תוך כדי התגברות על המכשול שהמסכן חיים ינקל הזה, או איך שאמרתי, עבד בימים, יכול היה רק שעה לכתוב את הספר. האם אתם ידעתם שהסופר עמוס עוז היה כותב את הרומן הראשון שלו כבעל משפחה צעיר שגר בבית או בחדר ולא רצה לעורר את המשפחה? הוא ישב, ככה הוא מספר, ישב בבית השימוש על האסלה הסגורה, וככה הוא היה כותב את הרומן הראשון שלו. כן? ניקח עוד דוגמה עם דר, או אולי אתם תיתנו דוגמה בכיוון הזה של עשיית פעולה לאורך זמן תוך התגברות על מכשולים ועד להצלחת המשימה. כן. מישהו יכול להביא דוגמה ביידיש עם הדר בפועל? דר צוק? לא. מה זה דר צוק? אנה. אנה. דר צוק? אני צריך פועל. פועל. כן, עם דר. אוקיי, אתן לכם עוד דוגמה, עד שתתחילו אולי למצוא, כי אתם יודעים מספיק יידיש כדי למצוא. משפט דמיאניוק. דינה עוד לא הייתה בחיים. משפט דמיאניוק, הרוצח של טרבלינקה, כן?
כאשר היה, אם אני זוכר, מרד בטרבלינקה במחנה הנאצי. אז אחד העדים, כן? אחד העדים במשפט אמר, wenn מהות gemacht dem Widerstand, כאשר קמה המרד, seien mir rein zu die Ukrainer in dem Ort, wo sie haben geschlafen, und wir haben zerharget dem Janjuk. כאן יש לנו הפרפיקס צה, לא דר. ואז המתרגם במשפט אמר, הנה, יש לנו פה עדות, כן, מי שהגן על דמיאניוק, סרבציוס. סרבציוס? או שאני טועה? הוא מבלבל אותו עם קצטי. המגן על דמיאניוק אמר, הנה, העד הזה אומר שאנחנו הרגנו את דמיאניוק, אז מה אתם רוצים? האיש הזה שעומד פה בבית המשפט, הוא כבר לא חי, המשפט הזה לא נכון. בא מישהו מומחה ליידיש ואמר, רבותיי, המילה צהרגת ביידיש, התרגום שלה זה לא הרגנו. אתם יודעים מה הפירוש של צהרגת? החטפנו לו מכות רצח. בדיוק. הצה זה עשיית פעולה בכל הכיוונים, בלי סיום המעשה. בלי ההרג לא נגמר. אבל אם העד היה אומר, mir seien rein zu die Ukrainer, wo sie haben geschlafen, und wir haben der הרget dem Janjuk, אז הוא היה אומר, הרגנו אותו באמת, והוא כבר לא חי. כי הדר זה להרוג, ולהצליח בעשיית הפעולה. לסיים את הפעולה. תנסו למצוא, אני עדיין פונה ליידיש האקטיבית שלכם, עוד דוגמאות עם דר, במובן הזה. דר גיין? יאללה, דר גיין. כן, אז דר גיין, טוב, יש ודאי שירי עם עם דר גיין, אני לא נזכר באף אחד, אבל נגיד משפט, כן? מיר זיינן gegangen und gegangen, aber mir seien nicht dergangen. הלכנו והלכנו, אבל לא הגענו למטרה שבגללה הלכנו. זה הדרגיין. עוד דוגמה. Ich hab der Funen eine neue Technologie. בסדר, טכנולוגיה. דרפינן, הדרפינדונג זה המצאה. Ich hab der Funen, זאת אומרת, המצאתי, כן, או גיליתי, זאת אומרת, חקרתי, לאורך זמן, עד שהשלמתי את החיפוש, והמצאתי. הדר הזה, אנחנו נמצא אותו על ימין ועל שמאל בטקסטים ביידיש, ועכשיו אני עובר למשמעות האחרת השונה של דר. כן? אחר כך נראה איך זה מתפקד ממה שאדם קרא. עוד משמעות של הפרפיקס דר, לגמרי שונה. כשמוסיפים את דר לפעלים אחרים, זה עשיית פעולה פתאום. מה שביידיש נגיד פלוץ כדרינן, פתאום זה קורה.
למשל, הלוואי וזה היה קורה לי, זה לא קרה לי, Ich hab gemacht, איך אומרים ניתוח, an Operatie auf meine Augen. וזה באמת מה שעשיתי. ואחרי הניתוח הרופא, אחד מטובי הרופאים שמנתח קטרקטים בישראל, חצי שעה אחרי הניתוח, הוא הוריד את איך אומרים? את הפאץ', והוא קיווה שבעקבות הניתוח אני אוכל לראות. אילו הייתי רואה, הייתי אומר, noch der chirurgischer Interventie, טוב, למה להגיד מילים לא, noch der Operatie, hab ich der Zen Licht. פתאום ראיתי אור. der Zen. או למשל, wir seien gegangen auf eine Manifestation. הלכנו להפגנה in בלפור, נגיד. ומתעמול, ופתאום, הוביר דר זן שרה נתניהו. פתאום ראיתי את שרה נתניהו. הדר פה, זה לא הצלחה בעשיית פעולה אחרי זמן, בדיוק ההפך. פתאום. כן? האם מישהו יכול לתת דוגמה עם דר כמשהו פתאומי, עשייה פתאומית? זה לא קל. זה לא פשוט. אז דרזן אמרנו, יש הרבה דוגמאות, אבל אני אסתפק בזה, אז יש שתי משמעויות לפרפיקס דר. או עשיית פעולה לאחר זמן, תוך התגברות על מכשולים והבאת הפעולה להצלחה, או פעולה שפתאום זה קורה. כן? עכשיו, אדם, איך זה במשפט שלך, שקראת קודם? Wenn hat Taibelen gekuscht, hat sich der Trogen von sein Gebiss verdumpener Reach. כן. hat sich der Trogen, מעניין. הדר פה, אני לא יודע למה לשייך, למשמעות הראשונה של הדר או למשמעות השנייה של הדר. כן? כנראה של המשמעות השנייה. ואיך היינו מתרגמים במשמעות השנייה, es hat sich der Trogen. נראה את כל המשפט. אני לא רוצה לתרגם בעצמי, מה הגיע לטייבלה? איך זה? אדומפנר ריח? פרדומפנר ריח. כן. ריח אבש. ריח אבש. אז מה זה דר טרוגן? הוד זיך דר טרוגן. כן, יאיר. יאיר איננו. שמעתי את קולו כנראה מהפגישה הקודמת שהדהד באוזניי. אוקיי, חשבתי שהוא ישנו. מי יכול לנסות לתרגם עוד זיך דר טרוגן ריח חבש? כנראה שעלה פתאום מהפה שלו. בדיוק. עלה פתאום, עכשיו עלה לא, מכיוון שטרוג זה לשאת, ניסה, כמו שבאוויר, ברוח ניסה איזה
איזה ארומה, אז פה זה הפוך. נישא מפיו ריח עבש. אבל הדר, כמו שבלה אומרת, פתאום, כן? שהרי, אלא אם כן זו הייתה נשיקה בסגנון המודרנה, בדרך כלל נשיקה זה לא דבר שעושים לאורך זמן אחרי מכשולים רבים, אז זה כנראה המשמעות השנייה, כמו שבלה אומרת. תמשיך. Gewöhnlich hat verbracht mit ihr, bis der Hahn hat gekräht. כן. Aber das Mal hat sich geeilt, sie zu verlassen. גאיlt. geeilt. כן. לרוב איך? הוא gewöhnlich, איך אתה לרוב, מתרגם? לרוב, בדרך כרגיל. כלל. באופן רגיל. כן. הוטר פרברחט מתעיר, הוא שבר ממנה, הוא לא, מה פתאום שבר? זה לא לשון הוא בילה איתה. בילה איתה. פרברנגן, זה מעניין. איך המילה פרברנגן, כשמנתחים אותה, כמו שמנתחים תולעת וחותכים אותה לשניים, הופכת לבילוי. אני לא בטוח שאני אצליח. ברנגן זה להביא, נכון? פר, עשיית פעולה באופן מרחיק לכת. להביא באופן מרחיק לכת, זה בילוי? לפעמים, בשיטות שאני ממליץ לנתח מילים כשלא יודעים את פירושם, באופן אינטואיטיבי מתוך שיודעים את השפה כשפת אם, אז לא תמיד זה מתאים. אבל אני אמרתי לכם לגבי פרברחט, לגבי פרברנגן, שם הפועל, לבלות, בילוי. סיפרתי לכם לפני אולי 15 פגישות, כשדיברנו על הרב עדין שטייזלץ, שפעם שמעתי שלו נאום ביידיש, שהוא נאם בפני חסידי חב"ד. חסידי חב"ד, בהתנהלות שלהם, יש להם הרגל של לבלות ביחד סביב לכוס יין או משקה חריף. לשבת סביב הכוס, לשתות קצת, סתם לשוחח ביניהם. לזה הם קוראים אפרברנגן, בילוי. כן? מה הם מביאים באופן מרחיק לכת? רוח טובה. משהו כזה. טוב, אדם. אז לרוב, כרגיל, הוא בילה איתה ביז דר הון הוד גקרייט, עד קריאת התרנגול. זאת אומרת, עד אור הבוקר. עד אור הבוקר. אובר דו שמאל, הוטר זיך גאיילט, זי צופר לוזן. אבל בפעם הזאת הוא מיהר לעזוב אותה. כן. טייבלה, ist gelegen auf verschwiegene und sich zugehört, wie porret sich in der Vorderstube. טייבלה שכבה בשתיקה והקשיבה לה כיצד פורט זיך. הולך, תופף? לא, זיך פורן להתעסק במשהו. במקרה הזה, על פי הסיפור, איך שהוא לובש
מתלבש כדי לעזוב. In der Vorderstube בחדר הראשי, פודרשטוב הטרקלין, הטרקלין. בחדר הקדמי. כן? Hot ihr gehabt geschwiren, geschworen, als flieht Reus durch ein Fenster, viele wenn sie es vermacht und verklebt, aber sie hat vernommen ein Skript von der Tier. Hat ihr gehabt geschworen? אדם תעלה את הטקסט. אתם לא רואים? Hat ihr gehabt geschworen? תרגום. מה זה geschworen? תוכלו לעזור? הוא נשבע לה. שוורן זה להישבע. רוטיר גהת גשוורן, גם המבנה הזה של זמן עבר מיוחד. רוטיר גהת גשוורן, כן? הוא נשבע לה, כן? הוא נשבע לה, אז הרפליט הרויס דורכן פנסטר, שהוא עף החוצה דרך החלון, אפילו ונסיס פרמחט ונפרקלפט, אפילו כשהוא סגור ונעול, מודבק. פרקלפט, אם המילה היא פרקלפט, זאת אומרת מודבק. מה זאת אומרת? מודבק אינני יודע, אבל ככה, זה סגור בצורה הרמטית. כן. Aber sie hat vernommen a Skript von der Tier. סליחה, אדם, verklebt it's to close like with the klappen? לא, אולי, את יודעת, אנה, to close tightly. אוקיי? למה הוא משתמש בפרקלפט? אני לא מכיר שימוש כזה. כי בדרך כלל קלפ זה להדביק. כן, כן, זה קלפן, זה קלפן, קלאפ. לא קלאפ, קלאפ זה משהו אחר, לא. קלאפ זה משהו אחר. אז סגור הרמטית, אוקיי. אדם, במשפט שקראת עכשיו שעוד לא תרגמנו, יש מילה מעניינת. בוא תקרא אותו עוד פעם. סקריפט. לא שומעים. Sie hat vernommen a Skript von der Tier. אוקיי, הפועל פרנמן, איך היית מתרגם אותו? Sie hat vernommen. היא שמה לב, היא קלטה? היא קלטה, בדיוק. כן. כי שוב, יש לנו פה הפרפיקס פר, עשיית פעולה בצורה מרחיקת לכת, נמן זה לקחת, היינו אומרים, היא לקחה לתשומת ליבה בצורה מרחיקת לכת, זאת אומרת, היא קלטה. כן. זה יכול להיות גם שמעה, אני רואה כאן במילון, listen to. כן, האמת, כמו שאני תמיד אומר, כשאני מדבר נגד מילונים, להסביר מילה אחת ביידיש, במילה אחרת, בשפה אחרת, בלי הקונטקסט, בלי ההקשר, בלי המשפט, זה לא תמיד מדויק. פה פרנומן, זה בטח לא שמעה. ודאי שהיא שמעה, אם היא קלטה, היא שמעה, אבל הפרנמן פה זה יותר משמעה. היא שמעה את הסקריפ, היא שמעה את איך אומרים סקריפ בעברית? חריקה. את חריקת הדלת. היא שמעה את החריקה, אבל השמיעה הזאת הביאה אותה להבנה שהוא רמיזה, אולי הוא לא שד, אלא בן אדם. שהרי הוא לא עבר דרך החלון הסגור במעוף. כן? הפרנמן פה זה הבנה הרבה יותר עמוקה מאשר רק לשמוע. וזוהי דוגמה טובה, בלה, איך שמילונים יכולים להטעות. למשל, הסבא של דינה, כשהוא הוציא מילון בשם לא שום קודש, על מילים עבריות ביידיש, הוא לא מסתפק בלהסביר מילה במילה, אלא שהוא נותן
משפטים מתוך הספרות, כדי שיהיה קונטקסט, ואז אתה מבין הרבה יותר טוב את משמעות המילה. תמשיך. אז מה זה סקריפ? סקריפ זה, איך אמרת בלה? חריקה. חריקה. זאת אומרת, הרי הוא נשבע לה שהוא אף, הרי הוא שד, הוא אף דרך החלון גם אם הוא סגור, אבל היא פתאום קולטת שיש חריקה של הדלת, זאת אומרת, הוא לא אף דרך החלון. אם הוא לא אף דרך החלון, אם הוא יוצא דרך הדלת, אז אולי הוא לא שד? כן. כן. אז הוא נשבע לה שהוא אף דרך החלון, אפילו כשהוא סגור ודבוק, אבל היא שמעה, קלטה מהדלת. מה היא קלטה? חריקה מהדלת. נכון. טייבלה, וויל בנומן, אז מתור nicht מתפלל sein verschieden, verkehrt. Man darf sie schilten, neu smecken, sehr gedächtnis. עד פה. טייבלה hot וויל בנומן. וויל, was heißt וויל? וויל, היה לנו המילה הזאת בטקסט כמה עמודים קודם או שהוא. בחוכמה. הווילר יינגל, ילד טוב, וויל, טוב. בחוכמה. לא, חוכמה זה יותר מדי. וויל, הכוונה, תראו, היטב. אצלנו במשפחה בארגנטינה, כן, היו אומרים על בחור, ווילר יינגל, ובתרגום לספרדית, הוא בחור טוב, הוא לא בועט בנשים בהיריון. כמה סרקסטי. בחור טוב. זיot וויל בנומן, היא הבינה יפה, או הבינה טוב טוב. היטב. היטב, תודה, כן, אדם. אז מתור nicht מתפלל sein, שאסור להתפלל פרשיידים, בשביל שדים. זהו, השאלה אם פר פה זה בשביל שדים, או בנוכחות שדים, כן, המילה פר, מילת היחס פר, יש לה המון משמעויות, אני לא יודע איך זה יותר מדויק, כן? אני חושבת שכאן זה כאילו בעבור. לפי ההמשך. כן, בדיוק. אז בלה כבר הסתכלה הלאה, אז היא ידעה, סליחה, היא קלטה או היא ידעה טוב מאוד שאסור להתפלל בעבור שדים, כן, אדם? פרקר, להפך. מדף זה שילטן, הוא נויס מקן, זה ירגדכניש. צריך להגן? לא, פרקר, ההפך, מדף זה שילטן, צריך לקלל אותם. לקלל. ונויס מקן זייר גדכניש. אויס מקן, אדם? אין לי מושג. למחוק, אויס מקן, ולמחוק זייר גדכניש את הזיכרון שלהם. הזיכרון, או כל שארית שלהם שמוכיחה שהם קיימים. כן? אובר טייבלה, hot fundest wegen gebeten Gott verhurmisen. אובר טייבלה, למרות זאת, ביקשה מאלוהים בעבור הורמיזה. יפה. Sie hat in ihr Angst azog geton. Sie hat in ihre Angst, אוקיי, בתוך דאגתה או לחצה, או... אנגסט, בזמנו היה לנו איזה דיון קצר, אני תרגמתי את זה חרדה. אוקיי, מתוך חרדתה.
היא אמרה, הזוג גטון, היא אמרה, לא, רגע. אם התרגום הנכון זה היא אמרה, אז לא היה צריך להיות כתוב הזוגטון. היא זה עשתה להיות אמירה. אנס גזוקט. למה כותב בשביס הזוגטון? יש פה הבדל במשמעות. תנסה אדם ואחר כך ניתן לחבריך אם לא תקלע על המטרה. אני חושב שהיא אומרת סוג של אמירה לאלוהים. לא. כן, אבל מה זה הזוגטון? למה לא גזוקט? זיהות in ihr Angst הזוגטון. תסתכלו על כל ההקשר. בתוך החרדה שלה, בתוך המצוקה שלה, הוציא הזוגטון. לא כתוב הוציא גזוקט. מי יכול לעזור? יש כאן עוד משהו שלא ברור לי, זיהות אין. זה לא זיהות עם גות, אלא זיהות אין. היא נראה בתוך החרדה שלה. כן? אין בתוך. אין, אוקיי. מתוך החרדה שלה. הוציא הזוגטון. מי יכול להצילנו מאי הידיעה? אני חושב שהיה לה משהו ארוך להגיד, ולכן זה זוג ולא גזוק. לא. דינה, אולי תצילי אותנו? מה את חושבת? למה לא כתוב זיהות in ihr Angst גזוקט, אלא כתוב זיהות in ihr Angst הזוגטון? אני לא יודעת. אוקיי. זה נראה לי משהו, זה יוצא ממנה, זה לא שהיא אמרה, דיברה, אלא יצא ממנה איזה דיבור. את בכיוון הנכון, היה לנו כבר בסיפור הזה זיהות אפרגטון, זיהות הזוגטון, אמירה חטופה, כמו שאת אומרת, יצא לה בלי מחשבה, הזוגטון, היא אמרה, כן, בלי הרבה מחשבה, משהו חד פעמי ומהיר, ההפך ממה ששלמה אמר. אוקיי, הלאה. עכשיו עוד מעט נראה למה בשביס בחר להגיד הזוגטון ולא גזוקט. כי אם הוא היה כותב זיהות in ihr Angst גזוקט, בחרדתה או במצוקתה היא אמרה, אז כאילו היא אומרת דבר שחשבה עליו, דבר מחושב. אבל אם בשביס אומר זיהות in ihr Angst הזוגטון, אמרה משהו שנפלט ממנה, כמו שבלה אומרת, אולי בלי מחשבה, אז מה היא אמרה, אדם? Sennen do azoi viel Schäden. Soll sein mit ein Schäd mehr. אוקיי. ישנם כל כך הרבה שדים. כן. שיהיה שד אחד יותר. יפה. וזה מסביר למה בשביס אמר הזוגטון. מפני שהרי היא עושה את ההפך ממה שמקובל בחברה היהודית. אסור להתפלל לשדים, כן? והיא באה והיא מאחלת שיהיה עוד שד, בנוסף לכל השדים מכל לקלל אותו. ולכן הוציאה זוגטון, זה נפלט ממנה פה שבלה אומרת. ממשיכי. Schabes zu nachts der noch Hotaibele umsiest gewahrt. Afumilsan bis Fartog. אוקיי. Aber ist nicht gekommen. כן. במוצאי שבת לאחר מכן. טייבלה חיכתה בחוסר שקט להורמיזה. רגע, איפה כתוב בחוסר שקט ביידיש? אומזיסט. לחינם. לא, אומזיסט לחינם. לחינם. כן. ביס פרטוג. כן, עד לפנות בוקר. עד עלות השחר, כן. פרטוג, עלות השחר, כן. אובר ist nicht gekommen, אבל הוא לא בא. כן. Sie hat ihm gerufen, in ihr gedankt und gemurmelt die Sprüchen, was hat sie ausgelernt.
כן. אובר פונדר פודרשטוב, הוד זיר גטרוגן השטומקייט. כן. זיהות עם גירופן נרגדן, כי קראה לו במחשבותיה, כן. גמורמלט דישפרוכן, ולחשה את מלמלה. הלחשים, מורבלן מלמלה. כן. מלמלה את הלחשים, כן. שהוא לימד אותה, ווסר הודזי אויסקלר. נכון. אובר פונדר פודרשטוב, הודזיר גטרוגן השטומקייט, אבל מהטרקלין ניסה בדיוק. שקט. אילמות, שקט, כן. הלאה. טייבלה איזגלגן אבגפלטה. רגע, המילה. טייבלה איזגלגן אגפלפטה. כן. אוקיי. אני תרגום. פלפטן? כן. זוהי מילה שאני יודע לתרגם אותה דווקא לאנגלית. טייבלה was lying flabbergasted. מה זה flabbergasted, אדם? באנגלית. בהלם עד כדי, ללא מילים, עד כדי... בדיוק. זה גפלפט. עכשיו, מאיפה זה בא ביידיש ומהו השורש, אני לא יודע. אני רק יודע שאת המילה הזאת משתמשים במצבים כאלה, כמו שאתה אומר. המום עד כדי, איך אמרת? ללא מילים, הישארות ללא מילים. בדיוק. כן. ספיצ'לס. ספיצ'לס, כן. רגע. ספיצ'לס, אני לא בטוח. למה? זה לא ספיצ'לס. רגע, זה לא... למה? כי כאשר במשפחה שלי, כן? מתכנסים כל הגיסים, האחים של אשתי, מסביב לארוחה דשינה וטובה, ואני ידוע כמי שיש לו תמיד מה להגיד על האוכל, כן? כשאני שותק אשתי מתוך הנאה, ואין לי מה להגיד, אין לי ביקורת, אז אשתי אומרת, אתה ספיצ'לס. אבל הספיצ'לס כאן זה בצורה חיובית. גפלפט זה לא תמיד חיובי. אוקיי, הלאה. ומיזה הודזיר גהת ברימט פרעיר, אז הוד גשפילט פרטובל קיין ונכונוכן. ונכנוכן. חנוכן. כן. ומיזה הודזיר גהת ברימט, הוא אמר לה, הוא סיפר לה? לא, זיר ברימן, הוא התגאה בפניה. איך אומרים? יש עוד מילה. במקום להתגאות. הוא אמר בגאווה, כן? שוויץ. שהוא שיחק גשפילט פר טובל קיין ונכונוכן. הוא שיחק לפני... כאילו הצגה. עכשיו יש לנו שתי דמויות מהמקרא. תובל קין וחנוך. כן, נתחיל בתובל קין. מי יכול לעזור לי? אולי תסתכלו בגוגל. מה? מהפרשות הראשונות, ככה נראה לי... כן, אבל מי זה תובל קין? אני רק זוכר מי זה חנוך. אולי חנוך נגיד עוד מעט, זה אני יודע. תובל קין מדובר על בנו של קין, או מה? אפשר להסתכל בגוגל? שלמה, אתה... כן, אני הייתי לזכור את זה, אבל משום מה... תסתכל בגוגל. זה זרח מפרחוני. זה זרח מפרחוני. בנם של למך, מתושל וצילה, שמוזכר בספר בראשית פרק ד', פסוק כ"ב, כאבי מקצוע הנפחות. אוקיי, זאת אומרת, מדובר כאן בדמות מיתולוגית, כן, על שרשרת ההולדות עד שהגיעו לנוח, כן? בדומה לבולקן. אגב, כן. אחיו הם יובל ונעמה.
שהיא הוזכרה פה לפני כן. נכון. עכשיו, חנוך עלה לשמיים. נכון. חנוך עלה לשמיים, והוא זה שנקרא אחר כך מטאטרון, כן? ויושב ליד כיסא הכבוד, כן? ואורי צבי גרינברג כתב עליו פואמה שלמה, ואהרון צייטלין כתבו עליו, הוא היחיד שעלה לשמיים ולא ניזוק. בכל אופן מדובר פה בדמויות מיתולוגיות, שאורמיזה אומר, כן, שהוא חי בזמנם ואפילו שיחק לפניהם, הכוונה כנראה הציג לפניהם. חנוך הוא הסבא רבא של נוח. בדיוק. אצל האתיופים, כן, ספר חנוך הכושי, היה כתוב בגז, בשפה אתיופית, זה תורגם על ידי מלומדים יהודים לעברית בחזרה, כן? וזוהי מיתולוגיה על איך נראים השמיים ומה קורה בשמיים, משהו מאוד מאוד מסונף, וקצטניק בספרים שלו משתמש בדמות המיתולוגית הזאת כדי לנסות ולהסביר את הרוע של המשטר הנאצי. בעולם המיתולוגי הזה, לאו דווקא בחנוך, אבל בעולם המיתולוגי הזה. אוקיי. Gesessen bei Noachen auf dem Dach von der Teve. לא קלטתי, עוד פעם. Gesessen bei Noachen auf dem Dach von der Teve. תרגום. ישב עם נוח על גג התיבה. ביי נוח. ליד נוח? אצל נוח? אצל נוח. הורמיזה סיפר לה שהוא ישב אצל נוח, אף דח על הגג של תיבת נוח. על גג התיבה, כן. כן. גלקט זלץ פון לוטס וייבס נוז. ליקק מלח מאפה של אשת לוט. כן, הרי היא הפכה לניצב מלח, אז איפה שלא ליקקת מלח, כן. הורמיזה הוציר גהת דברים. רגע, סליחה, אוי, גצופט. נכון. גצופט, כן, קפצתי למעלה. גצופט אחשוורושן ביידר בורד. משך לאחשוורוש בזקן. נכון. אגב, אני חושב שאצל הגויים, אחשוורוש הוא היהודי הנצחי. הוט עיר אמול גהת פרויס גזוגט, אז in 100 Jahr herum wird sie werden megulgel in a Prinzessin und Hormiza wird sie fangen zusammen mit seinen Knecht Chitim und Tachtim und sie wegtrogen in dem Palaz von Bosmat 2 Buneisov. Wow, sehr hoch. hat ihr einmal gehabt Pharois gesagt, הוא הבטיח לה פעם אחת. לא, פרויס זוגן זה לא להבטיח, צו זוגן זה להבטיח. הפרפיקס צו עם זוגן זה להבטיח. פרויס זוגן, איך היית מתרגם? מה? אולי לנבא? לנבא, בדיוק. להגיד קדימה, לפני שהדברים קורים, לנבא. אז הוא ניבא לפניה, כן, שבעוד 100 שנים, אז in 100 Jahr herum, כן. וצי ורן מגולגל, היא תתגלגל עם הפרינססין, היא תתגלגל להיות נסיכה. כן. בסמלך. Und Hormiza wird sie fangen zusammen mit seinem Knecht, והוא הורמיזה ימצא אותה ביחד. לא, זה לא פיינגן, זה לא גפינן, זה פנגן.
תתחיל. איך? לא, פנגן און זה להתחיל. כן, זה לא להתחיל. לעקוב? פנגן. לעקוב? לא, פנגן זה לצוד. הוא יצוד אותה, כן? ביחד עם החבורה שלו, חיטים ותחתים. רגע, ביידיש אומרים על אסיר הגפנגנר, כן? מפני שצדו אותו, כן? אסיר שתפסו אותו במלחמה וכו'. אוקיי, הלאה. איך אומרים צייד ביידיש? צייד, איך אומרים צייד ביידיש? מי יכול לעזור לי? יוגר. איך? דר יוגר? לא, לא דר יוגן זה לרדוף ולהשיג. צייד, הופה, עוד מעט, כן? אני עוד מעט אזכר, שזוהי מילה שאנחנו, כן, צייד. דר יגר. יגר, בדיוק. יגר זה צייד. זה בא, זה אדם צדק. זה בא כנראה מהמילה יוגן, זה לרוץ אחרי, לרדוף, להשיג, כן, ולרוץ שלל, יגר. מיום, מלרדוף אחרי. לא חשבתי על זה פעם. כן. מתזיינה קנכט עם החבורה שלו. לא. עבדים, עבד. עם עבדים, אז הוא יצוד אותה ביחד עם העבדים שלו, חיטים כן. ותחתים. שאני לא בטוח מה זה אומר. איזה מילה? חיטים ותחתים. איך זה כתוב? אני בטוח שזה מלשון קודש, אבל... כן, אותיות, ח' י' ח' ת' י' מ' חיטים ותחתים. איך? תחתים ת' י' מ'. אפשר לראות בגוגל? חיטים אולי העם של החיטים, אחד מהעמים שהיו בארץ ישראל, לא? באלה השערות אפשר להעלות הרבה. תנסו בגוגל לבדוק את הביטוי הכפול הזה. אוקיי. כן. בפועל מה שאני מוצא פה בגוגל זה שבאלה צודקת. יש לנו פה אזור שנקרא קדש. במהדרת לוסיאן של תרגום ה-70 מתורגם הביטוי המוקשה, ארץ תחתים חודשי, שבפסוק ויבואו גלעדה ואל ארץ תחתים חודשי, ויבואו דן היין וסביב אל צידון. כלומר, זה שני עמים מקראיים כנראה שעוברים טרנספורמציה לשדים, שזה אגב לדעתי נורא נורא מעניין לראות איך בתוך המיתולוגיה היהודית דמויות מקראיות מקבלות איזשהו ממד טרנסדנטלי. יפה, וזה מאוד תורם לעבודה שלך, וטוב שעלינו על זה, ואתה ודאי תעמיק קצת יותר בזמנך הפנוי, מפני שיש פה משהו כמו שאתה אומר, מאיר אספקט שאולי קודם לא ידעת, נכון? כן, נכון, זה מאוד מעניין. דמויות שאין שום סיבה שבמקרא יהיו שדיות. זה לא כמו כן. לילית כן, אז תראו, מה שבשמיס עושה כאן, הוא פונה למיתולוגיה היהודית, וראינו את כל השמות שהוא אמר קודם, כדי
לגבוע מפיו של הורמיזה, שהוא שד עתיק יומין, לא משהו מודרני. והעניין הזה של עתיקות היומין, ודאי יש לזה השלכות, אפילו בעבודה של אדם, שאני רק יודע את הנושא, אבל כדאי ללכת עם הקו הזה, אם תמצא עוד תימוכים לעניין. תמשיך. כן, und sie erweckt Trogen in dem Palaz von Bosmat, es Weib von Esav. והוא יחטוף אותה. לא, וזי, ונזי. ואותה הווקטור, ואותה לשאת, והוא יישא אותה, לאן? לארמון של בוסמת אשת עשיו. בוסמת אשת מי? עשיו. The wife of עשיו. כן, אנחנו פה ממש בעולם מיתולוגי שלם. מה זה, אנחנו מדברים מיתולוגיה או זה תנ"ך? אדם, תענה לה. מרד וגן המיתולוגיה, was nimmt Nomen, שמות von dem Tanach und macht von sie eine Mythologie, was hat zu tun mit allerlei Schäden und gehenomischer Sachen. Aha. Und ich sage noch einmal, ich habe dem Buch nicht bei mir oder FSHE, ich weiß nicht, es ist כדאי reinzugucken in Bücher, was vernehmen sich mit OTD Welten. Und ich darf noch einmal, es kann sein, dass dort wird man gefunden, OTD alle Sachen, Malachei Elion, ein Buch geschrieben von einem Forscher mit Namen Margaliot, wo zerteilt die verschiedenen himmlische Gestalten zwischen Sitra de Yemina und Sitra Achra, der Zad von rechts, von die guten Malochim, und Sitra Achra, Zad Acher. Es kann sein, als dort wird gerät wegen die alle nehmen. Okay, תמשיך. Aber jetzt hat weißt euch, sich gewalgert Ergetz Schlaf. Ergetz Schlaf. אוקיי. אבל עכשיו הוא, ככל הנראה, sich gewalgert. התגולל. התגולל איפשהו, שלף, היה לנו את המילה שלף לפני. חלש. חלש. עכשיו, לגבי המילה ולגרני, היה לנו כבר בטקסט קודם, ולגרני, כאשר נגיד סבתא שלי בבואנוס איירס, לאחר שהיא הגיעה לארגנטינה מפינסק, ממזרח אירופה, והיא רצתה לאפות לחם. היא הייתה מוציאה במטבח מן הארון קרש, שעליו היא הייתה לשה את הבצק. איך קראו לקרש הזה ביידיש? מישהו יודע? ברייטל. לא, ברייטל זה קרש, אבל קרש שעליו את לשה את הבצק, קראו ולגרברט. זאת אומרת, קרש שעליו אתה מגלגל את העיסה.
כי הוולגרן זה לנוד ולנוע מפה לשם, משם לפה, ללא מטרה קונקרטית של הגעה. ולגרברט. אוקיי. ממשיכים. בהולפנר שד. לא שמענו. בהולפנר שד. כן. זאת אומרת, באיזשהו מקום הוא התגולל חלש, בהולפנר שד. תרגום? שלא ניתן לעזור לו? כן, אבל בהולפנר חסר אונים, נכון. חסר אונים. כשד חסר אונים. כן. קיילך דיקר יותם. יתום מסתובב לו? לא. יתום מלא משני הצדדים. יתום עגול. כי הוא גם עגול. יתום מאבא וגם יתום מאמא. אוקיי. און הטטן, און המאמן, און הגטרי וייב וזול אפים. לא גטרי, גטרי. גטרי וייב וזול אפים 8 טון. בלי אב ובלי אם ובלי גטרי. גטרי כאשר בשיעור אני חושב השני או השלישי שעוד לא היית. נאמן. אף אחד מכם לא היה אולי, אבל בלה זוכרת. כן, מה זה גטרי בלה? נאמן. נאמן. הוא נאמנה. איך אומר סוצקריה? הוא נחמוז דור גוד גטרייר דיר פרטרויין מיין פרמק. נאמן. בלי אישה נאמנה, כן? וזול אפים 8 טון. שתשים אליו לב. כן. שתפקח עליו, כן. טייבלה הוט זיך דר מונט, אז הוט דוס letzte מול גאוטמט, ויזג und wenn הוט ausgeschnitzt die Nose, hot ihm gepfeift ein Euer. וואי, וואי, וואי. טייבלה נזכרה איך בפעם האחרונה הוא נשם כמו זג. מה זה זג? מי יכול לעזור? מחפשים. איך? מסור. מסור. כולנו יודעים כשאנחנו מצטננים ונושמים ושומעים לפעמים רעש כאילו מסור בנשימה. אז כן, אז הוא נשם כמו כאילו מסור מנסר, כן? Und wenn hot ausgeschnitzt die Nose, hot ihm gepfeift ein Euer. כן. וכשהוא קינח את האף, כן. שרקה לו האוזן. שרקה לו האוזן. כל הכבוד. האם פה אני שואל אתכם, בשביס כותב משהו אבסורדי, או שיש דברים בגו, כמו שאומרים. כשאתה מקנח אף, אז שורקת לך אוזן? בהחלט. אף אוזן גרון, נו. בדיוק. רינולרינגולוגיה. הרי רופא אף אוזן גרון, יש קשר בין האף דרך העצם הקריבוזי של האתמוידס, שמשם עוברים אל האוזן. זה הדבר היחיד שאני זוכר מאנטומיה, כשרציתי לדדג על שנה בתיכון, אבל במקום ללמוד את כל המקצועות ללכת לבחינות, הלכתי למחנה תנועת הנוער, וחבריו, יש לי 2 חברים, שעד היום אני מתכתב איתם, הם קפצו שנה בתיכון, כי הם עשו את הבחינות, וקפצו ישר לשנה האחרונה של התיכון. אוקיי. Von Sonntag bis Mittwoch ist Teibele herumgegangen wie in Acholem.
כן. מיום ראשון עד רביעי, טייבלה הסתובבה מכאן לכאן כמו בחלום, כאילו היא כן. חולמת. כן. מיטבוך הוד זי זיך קוים דר ור דר זגל זו שלוגן סוול. יום רביעי היא כמעט לא הצליחה לחכות. קוים דר ורט. איך תתרגם קוים דר ורט? כמעט לא הצליחה, היא לא הצליחה לחכות. טוב, לאט לאט. בקושי חיכתה. חיכתה בקושי רב. רגע, קוים. איך תתרגם את המילה קוים רק את המילה קוים? בקושי. בקושי. אז היא בקושי הוציא זיך דר ורט. יש לנו הנה כאן דוגמה של הפרפיקס דר. ואז לפי כל מה שבזבזנו במרכאות זמן להסביר את הפרפיקס דר, זי הוציא קוים דר ורט. בקושי היא המתינה. איך אתה אומר שלמה? המתינה, חיכתה. בקושי הצליחה לחכות. אבל אם התרגום היה צריך להיות רק חיכתה, בקושי חיכתה, זה להיות קוין גווארט. היה צריך להיות כתוב. בקושי חיכתה, אבל פה כתוב זה להיות קוין זיך דר וורט. מה זה מחייב אותנו בתרגום? בקושי היא, אני יודע שזה לא קל. בגלל... בקושי הצליחה לחכות, בקושי הצליחה להגיע לרגע הזה. בדיוק. בקושי היא הצליחה להמתין, לחכות בחוסר סבלנות. הלאה. דר זייגר זול שלוגן 12, שהשעון יקה 12. כן. ובר די נאכט איז ריבר ונהורמיזה הוד זיך נישט בוויזן. כן. אבל הלילה עבר, והורמיזה לא הראה את עצמו. לא שומעים. הלילה עבר הורמיזה לא הראה את עצמו. לא הופיע, כן. לא הראה את עצמו. עכשיו זה פעם שנייה שהורמיזה לא מופיע, וזה מזכיר לי את שיר הילדים, ומי לא בא, מיכאל. הלאה. טייפלה הות אומגקרט בספונים סופרוונט. טייפלה סובבה את פניה אל הקיר. לא שמעתי את הפועל בעברית. אומגקרט, איך אתה מתרגם? סובבה או התהפכה. כן, סובבה את הפנים אל הקיר, כן. דר מורגן דיקר טוג, הות זיך אונגהויבן טונקלר ויפר נחט. כן. בבוקר מוקדם, בבוקר שאחרי, סליחה. כן. דר מורגן דיקר טוג, הות זיך אונגהויבן טונקלר, התחיל להיות חשוך ויפר נחט. לא להיות חשוך, אלא התחיל יותר חשוך מאשר לעת ערב. פה מבחינה זה מאוד פיוטי, זה מבחינת ההרגשה שלה, לא מבחינת השמש שהייתה חשוכה. כן, הלאה. השנייקר שטויב איז גפלן פון הימל. רגע, שנייקר, לא שנייקר, השנייקר שטויב. השנייקר שטויב איז גפלן פון הימל. אבק דמוי שלג נפל מהשמיים. כן. די רויכס הובן זיך נישט גקונט אופרויבן פון די קוים... לא רויכס, די רוחס. לא, רויכס. איך כתוב? רש וו יוד חף עין סמך. אוקיי. העשן, די רויכס, הובן זיך נישט גקונט אופרויבן פון די קוימנס. העשנים לא הצליחו לעלות למעלה, להתעלות מהערובות, מהקלינים. בגלל השלג, כמו אבק, אוקיי. גפלן עיבר די דחר ויקויטיקה גוונדר. נפל על הגגות כמו
קויטיקה גוונדר. רגע, מה המילה האחרונה? גוונדר. גוולבר? גוונדר. נפלאות. אוקיי. גפלן, אותו אבק בצורת שלג, גפל נפל אויבדי דחר, אויבדי קויטי כדחר, נפל על הגגות המלוכלכים, קויט, נפל על הגגות המלוכלכים, וגוונדר, כיריות של בד. כן? קרואן הובן גקרקט. עורבים התחילו לקרוא. להשמיע קול, כן. הינט הובן גבילט. כן. כלבים החלו לנבוח. כן. נוח דר פרווגלטר נחט הוטייבלה נישט גהת קיין כוח zu gehen öffnen durchs Gewölb. אחרי ליל הברד, איך כתוב ביידיש על הלילה? פרווגלטר. פרהוגלטר? ווגלטר. פרווגלטר. לא, הוגל זה ברד, פרווגלטר, ווגלד. כן? כתוב פרווגלטר, כן? כן. אוקיי. המילה ווגלד. ביידיש, עוד מעט אנחנו נגיד מאיפה זה בא בגרמנית, אבל ביידיש ווגלן זה לנדוד ללא כיוון מסוים. כן? ווגלן. לנדוד אנה ואנה לפה ולשם ללא כיוון מסוים. עכשיו מאיפה באה המילה ווגלן? ליתר דיוק, או ליתר הבנה, אני אבקש ממי שיש לו מילון לראות איך מתרגמים ווגלן, לפני שנמשיך. השעה 7:29. שלמה, בלה, כן, אני מנסה. הוגן זה wonder, roam, לנדוד. כן, אבל שוב אני אומר, לתרגם מילה במילה זה לא מספיק. זה לנדוד אנה ואנה ללא כיוון. עכשיו אני אגיד, אנחנו מתקרבים לסוף הפגישה, אני אגיד מאיפה זה בא. מה זה המילה ווג ביידיש? דרך. לא, לא וק, ווג. עגלה? לא. מעניין. אני יודע למה אתם לא יודעים. מכיוון שבימינו, הדבר הזה כבר לא קיים. משקל, מאזניים. נכון, אבל לא סתם משקל. הרי אנחנו מדברים פה על יידיש, שהיא שפה של כ1,000 שנה, ואיך היה נראה רבותיי משקל במאה ה-18, אפילו במאה ה-19, אפילו כשאני בגיל 6 הלכתי לשוק עם הסבתא שלי, המשקל היה נראה 2 צלחות, אולי אתם הכרתם עוד, אני לא יודע, אולי אני כבר חתיאר הרבה יותר זקן. מכירים, כן. 2 צלחות, שמכל צלחת יצא מין חץ אל המרכז, וכאשר היו שוקלים לך נגיד קילו משהו, היו שמים על צלחת אחת משקולות כאלה של קילו, ובצלחת השנייה היו שמים נגיד תפוזים, כדי לראות קילו תפוזים. עכשיו, מתי ידעו שכמות התפוזים
זה קילו, כאשר בצלחת אחת היה חתיכת מתכת שמשקלה קילו, והחיצים שיצאו אל המרכז משתי הצלחות, התחילו לעלות ולרדת, עד שהתייצבו זה מול זה. בלה הכירה את זה? בטח, כן. בגלל הכפר. שלמה, אתה הכרת משקל כזה? בוודאי. אוקיי? אני חושב שעד היום יש משקלים כאלה בשוק מחנה יהודה. אוקיי. אדם, אתה מכיר משקל כזה? אני מחפש תשובה מספקת, אבל אני לא, האמת... לא נתקלתי בכאלה במציאות שבה אני חי. יפה. זאת אומרת, אתה, כן, אם מותר להגיד את גילך, כן, כאדם צעיר הרבה יותר מאיתנו, כבר לא ראית. דינה, את ראית פעם משקל כזה? לא. נכון, כי את עוד יותר צעירה מאדם. יש מישהו, אנה, בפולין, את ראית משקל כזה? לא. אוקיי. עכשיו אני בא להסביר מאיפה באה המילה ווגלן. אמרנו שהמילה ווג זה משקל. אותו משקל שהיו לו החיצים האלה, שהם עומדים זה מול זה רק אחרי שיש בדיוק קילו, ואם לא, אז החיצים האלה עולים ויורדים, כן? וזה נקרא ווגלן. זאת אומרת, הווג, החץ עולה ויורד עד שזה מתייצב במשקל הנכון. אז מהמשקל הזה, מהווג, יצא הווגלן לנדוד ללא מטרה. אנחנו חייבים לסיים כאן, אבל יש שאלה כזאת. אדם, אני רואה שלא הצלחנו לסיים את הסיפור. אני גם יודע שאצה לך הדרך להתעסק בדברים שאתה צריך לגמור. האם אתה מאוד תסבול אם אנחנו נסיים כאן את הקריאה? לא. אני לא אסביר. אוקיי. רגע, אדם, אתה לא עוזב את הקבוצה. אני עוזב. אדם כן עוזב את הקבוצה. אוקיי, חשבתי שאתה רק עוזב, מתפטר מ... לא, הוא צריך את הזמן. אוקיי. זה עניין יקר בימינו. אנחנו חשבנו שהוא רק לא עובר לפני התיבה. זהו, בדיוק, שלמה, תודה. לא, אז בשביל זה דינה נמצאת כאן, ועכשיו אני אבקש, לפני שנגיד שלום, שאדם יראה לדינה איך, אם אפשר, אם יש לך דקה, איך מעלים את זה ליוטיוב, את ההקלטה, ומיום רביעי הבא, אנחנו, דינה ואני, נשלח לכם, אני מקווה, נמצא קוד חדש, כן, זום? בשביל הזום, נשלח לכם באימייל, ולפי הקוד החדש, אנחנו ביום רביעי נמשיך עם דינה כאדמיניסטרטורית של הדברים. הדינה זה איך יהיה? כן? אנה, את הגעת מאוחר, אני הסברתי מי זאת דינה, אני אסביר עוד פעם ביום רביעי. רגע, אז אדם, אבל אנחנו עוד נראה אותך ביום רביעי, כן? לא. אדם, הוא חייב לפנות לעיסוקיו הדחופים ממש. טוב, שיהיה בהצלחה, אדם. אמרתי נכון. אוקיי. אנחנו מאחלים לך הצלחה גדולה. כן. אני מקווה, ואדם מקווה, שאחרי שהוא יסיים כמה מהמשימות בשביל הימי שלו, הוא ואני נמשיך לעבוד ביחד, כמו שעשינו לפני שהוא הפך לאדמיניסטרטור. אז הבה נקווה כולנו,
גם נשלח לכם עם דינה את מספר החשבון שלה, כדי שה-15 שקל האלה יעברו אליה, כי היא תופסת את מקומו של אדם ואת המשימות שהוא עושה. עכשיו, למי שלא היה, כשהסברתי, דינה עבדה איתי בעבר, עזרה לי לכתוב כמה מאמרים ביידיש, היא ממשפחת ניבורסקי, ששם כולם יודעים יידיש. אז תודה רבה לכם, ואדם... שיהיה גם לך בהצלחה איתנו. כן, ותעזור לדינה לעלות על היוטיוב. תודה. להתראות. תודה רבה. תודה רבה לכולם. ביי. תודה רבה. בבקשה. אוקיי, אז דבר ראשון, אנחנו צריכים ללכת לאתר של זום. אנחנו הולכים ל-recordings. אנחנו מזהים שההקלטה האחרונה בעצם עוד לא עלתה, כי עדיין צריך להפסיק את ההקלטה. רגע. כן, גם אני מנסה להקשיב כדי לדעת משהו.